דבר אדוני הי אשר היה אל מיכה המורשתי, בימי יותם אחז יחזקיה מלכי יהודה, אשר חזה על שומרון וירושלים. שמעו עמים כולם, הקשיבי ארץ ומלואה, והיא אדוני אלוהים בכם לעד, אדוני מהיכל קודשו. כי הנה אדוני יוצא ממקומו, וירד ודרך על בומותי ארץ, ונמסו ההרים תחתיו, והעמקים יתבקעו, כדונג מפני האש, כמים מוגרים במורד. בפשע יעקב כל זאת, ובחטות בית ישראל. מי פשע יעקב, הלא שומרון, ומי במות יהודה, הלא ירושלים? ושמתי שומרון לעי השדה, למטע חרם, והיגרתי לגיא אבניה, ויסודיה אגלה, וכל פסיליה יוקטו, וכל אתנניה יישרפו באש, וכל עצביה אשים שממה, כי מאתנן זונה קיבצה, ועד אתנן זונה ישובו. על זאת אספדה ואלילה, אליך שולל וערום, אעשה מספד קטנים, ואבל כבנות יענה. כי אנושה מכותיה, כי באה עד יהודה, נגעת שער עמי עד ירושלים. בגת אל תגידו, בכו אל תבכו, בבית לעפרה עפר התפלשי. עברי לכם יושבת שפיר, עריה בושת, לא יצאה יושבת צענן, מספד בית האצל, ייקח מכם עמדתו. כי חלה לטוב יושבת מרות, כי ירד רע מאת אדוני לשער ירושלים. רתום המרכבה לרכש, יושבת לחיש. ראשית חטאת היא לבת ציון, כי בך נמצאו פשעי ישראל. לכן תתני שילוחים על מורשת גת, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. עוד היורש אבי לך, יושבת מרשה, עד עדולם יבוא כבוד ישראל. קורחי וגוזי על בני תענוגייך, הרחיבי קורחתך כנשר, כי גלו ממך.